כבוד הרב. שלום. רציתי רק ברכה לזיווג. בעזרת השם אתה צריך לרדת 25 קילו במשקל, כן. ובעזרת השם תמצא בחורה נאה. אבל 25 קילו, תזכור. 25? כן. ומה, לא... אני אגיד לך עכשיו מה אתה לוקח, אבל אתה בלי 25 קילו אתה בבעיה. זהו. בסדר? מה השם שלך? עידן בן תמר. אבל 25 קילו. אני אשתדל. לא, סתם אתה מבזבז לי ברכה? אני אעשה ממש. לא, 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 לא. אתה מקבל עליך 25 קילו להוריד. ואיך אני אוריד אותם? זו השאלה. אני אגיד לך, אתה תלך כל יום 5 קילומטר, אתה תשתה 12 כוסות של מים, אתה לא תשתה ממותק, לא קולה ולא כל השטויות, לא עוגות. שמעת? אתה תשען עכשיו. עד שתתחתן, אחר כך תהיה בטן.